תסבול. אם אתה מספיק חכם להבין שזה רע, גזר דינך להבין שזה רע. אבל אם אין לך שכל רגיל, או במילים אחרות, אם יש לך שכל לא רגיל, זה תמיד ביחס להיפוך, אז אתה אומר, אז מה אם אני חווה שזה ככה? אבל אני מבין שהחוויה היא לא מחויבת, היא רק אפשרית. עכשיו, אם אתה באמת מבין את זה, אז אתה לא חווה את זה. זה כל הסיפור כולו. ולכן, ביום-יום, מי שרוצה, לא חייב, מי שרוצה להיות אלוהים, מי שרוצה להיכלל באחדות, מי שרוצה לחיות לנצח, מי שרוצה לא לחיות, לא רוצה לחיות בכלל, כי לחיות לנצח ולא לחיות בכלל זה אותו דבר. הרי רק אם אתה כלום, אתה גם חי לנצח וגם לא חי בכלל. כי אם אתה רוצה להיעלם, אתה רוצה לחיות לנצח, לך לאותו כימון. אתה צריך להיות מחויב במציאות, כי אם אתה מחויב במציאות, אז אתה תמיד קיים, אתה אף פעם לא קיים. כי אם אתה קיים, אז אתה יכול לא להיות קיים. לכן כדי להיות מחויב, אתה צריך לא להיות קיים, ואז אתה תמיד קיים. בכל מקרה, מי שרוצה את כל הסיפור הזה, צריך לגרום לכך שיהיה לו עוד שכל, בקודקוד שכל. שכל, מה זה שכל? כאילו פשוטו, שכל, חוכמה, הבנה. ובעיקר מה? הנושא של להפוך את הדברים. כך כל דבר, שכל, תובנה, תוכיח הפוך. מי שאומר לך זה בריא, תוכיח שזה לא בריא. מי שאומר לך זה לא בריא, תוכיח שזה כן בריא. מי שאומר לך זה טוב, תוכיח שזה רע. מה לך זה רע, תוכיח שזה טוב. אבל אחרי שוכחת שזה טוב, עכשיו אתה מתוכח שזה רע, אתה אומר, אתה מתוכח שזה טוב, ככה. ככל שבן אדם ביום יום עושה יותר פעולות, כמו פה, מה שאנחנו עושים פה, שלוקחים משהו והופכים אותו, אמרת שזה אפשרי? לא, אולי לא, אולי כן, אולי כן, אולי... כל הדברים האלה מביאים אותך בסוף, אתה כל כולך נמצא על ההיפוך, על כל הצדדים להסתכל. אני לא יודע במה להיחז, אתה בסופו של דבר נאחז כביכול בכלום. נכון, עד כדי כך, שאפילו אם קורה לך את הדבר הכי גרוע בעולם, ואם אתה ממש זה, אתה מסתכל ברגע, אולי לא, אז השתחררת. הלכת צעד אחד אחורה. אז אתה יכול להיות שם, אתה עדיין יכול להמשיך לפחד, אבל אתה מסתכל על זה מבחוץ. אני לא אומר שבסוף לא תפחד, בסוף אתה יכול לפחד, אבל שיהיה לך גם את הפרספקטיבה החיצונית. טוב, את הנושא הזה הבנו. רגע, נגיד עם הכאב, מה אני אשאל? אולי לא כואב לי, אבל אני מרגישה כאב. אולי זה לא רבי. הנה, לדוגמה, תסתכלי, תראו, תסתכלו על משהו מעניין. תסתכלו על משהו מעניין. נגיד, בוא נדבר על הכאבים. נגיד עכשיו כואב לך. אוקיי, כואב לך? נגיד שכואב לך. עכשיו, מה הבעיה? שאת לא רוצה את זה, נכון? כן. עכשיו, זה שכואב לך, אנחנו יכולים לשנות? אולי כן, אולי לא. עכשיו, בוא נראה, אבל זה שאת רוצה, את יכולה לרצות, יכולה לא לרצות. מה אני רוצה את הכאב? כן. אלוהים לדוגמה, רוצה שיחב לך, עובדה שוכב לך. יפה. עכשיו השאלה היא, זה למה את לא רוצה את הכאב? אם את תהיה כנה עם עצמך, ותשאלי את עצמך למה אני לא רוצה את הכאב, אם את תשאלי את זה באמת, זה לא יחב לך בסוף. אני אומר לך, מתחייב לך, כל כאב. זאת אומרת, כל תחושה, כל כאב, כל תחושה. כל רצון, זה נכון לכל רצון, זה נכון לגבי כל רצון. רגע, שנייה. אבל אם נגיד לדוגמה, נגיד את יושי הקוץ אותי, אני אלך ממנו, למה? כי אני לא רוצה לשאול עד הסוף למה אני לא רוצה שהוא יקוץ אותי. אני מסביר עוד פעם, אם את יושי הקוץ אותי, אני אלך ממנו. נגיד, יש לי זה, אני אברח. אני לא רוצה שיחב לי. אבל אני לא רוצה להיות באחדות. אני לא רוצה. אם אני רוצה, אני יודע איך לשים. אנחנו יודעים שזה אחד, זה לא בעיה. אני לא רוצה, אני רוצה להגיד שזה יחב לי וללכת. כי אני רוצה שאין נפרדות. ולכן אני לא שואל את עצמי, למה אתה לא רוצה שיתושי יקוץ אותך באמת. כי אם אני אשאל את עצמי באמת למה אני לא רוצה שיתושי יקוץ אותי, זה לי שיתושי יקוץ אותי. לכן שיתושי יקוץ אותי, אני לא רוצה שהוא יקוץ אותי, ואני מזדהה עם זה, זהו. מזדהה עם זה, מאמין שזה נכון, ומזדהה עם זה. כי בתוכי, אבל כי בתוכי אני יודע שזה אחד. כן, אתה יודע שאתה יכול לעלות ולרדת, אני לא יודע מי יכול, יכול להיות שזה קורה מעצמו, אני רק מסביר על העיקרון. שביום יום, שבפרקטיקה, ביום יום, אם כואב לך, יש לך בחירה. אתה יכול להגיד, אני רוצה שזה לא יכאב לי, ואז אתה בשנייה מנטרל את זה, אם אתה שואל את עצמך מספיק פעמים, למרות שזה לא מספיק פעמים, אם פעם אחת ישאל את עצמך למה אני לא רוצה את זה, זהו, פעם אחת רק, פעם כאילו באמת. זה באמת. רגע, מה הבעיה?
זהו, אם אתה באמת שואל את זה, אין, כי אין בסוף, אי אפשר להאחז במשהו, כי בסוף זה אחד. אבל אף על פי כן בצמצום, אתה יכול להגיד, לא, אני כן רוצה את זה, אני כן רוצה תוברה, אני כן רוצה הפרדה, למה? כי נגיד שהייתי התמודד עם כאב, דוגמה, ואז נעלה לה את הכאב, אז היא תצטרך עוד יותר להיכנס לאחד, נכון? אוקיי. Okay. ואז נעלה לה את הכאב, ותצטרך עוד יותר להיכנס לאחד. ואז נעלה לה את הכאב, איך נעלה לה אותו? עכשיו נעשה לה שזה יהיה כאב נפשי, לא כאב פיזי. רגע, שנייה. נגיד שעכשיו יחב לה, תגיד למה אני לא רוצה שזה יחב לי? אין לי בעיה שיחב לי, כמו שהוא עשה במדיטציה. נעלה לו את הכאב עוד יותר, עד שהוא בסוף נשבר, לדוגמה. ומה הוא אומר? אם הייתי ממשיך לתרגל, ונמשיך לעלות את הכאב, מה בסוף יקרה כשהוא יגיע לסף כאב מסוים? הוא יאבד את ההכרה, נכון? אבל אנחנו רוצים להמשיך לעלות את הכאב בלי שהוא יכול לאבד את ההכרה. מה אנחנו נעשה? אנחנו נגיד לצורך העניין שיהיה לה כאב נפשי. שעכשיו משם היא לא יכולה לאבד את ההכרה. אתה ממשיך עם הכאב הנפשי. עכשיו בוא נלך על כאב נפשי. יש לה כאב נפשי, איך היא תגיד למה אני לא רוצה את זה? יהיה, אוקיי, אין לי בעיה. נעלה את הרף. מה יש יותר מכאב נפשי? לא, בכאב הנפשי נעשה את זה יותר גדול. נעשה לה עוד יותר רע, שהיא עוד יותר רע. אז היא כל פעם, איך היא צריכה להתמודד עם הרע? אני יודע שהיא אומרת, זה אחד. מעלים מטרה, זה אחד. אם היא תעשה את זה, כאילו, יותר מדי רע, היא תתאבד. מה קשור תתאבד? אם אתה מרגיש יותר מדי רע, הפתרון היחידי שלך, ואין לך שום מוצא, זה או לאבד את ההכרה או כאילו לתאבד. מה קשור? לאבד את ההכרה, רגע, קודם כל, לאבד את ההכרה זה משהו שקורה בעצמו, אם אתה ברף פיזי של כאב. רגע, חברים. לאבד את ההכרה זה משהו שקורה לך ברמה הפיזית אם אתה עולה רף כאב מסוים בגוף. עכשיו, להתאבד זה רק אם אתה חושב שיותר טוב אם תמות. זה לא קשור, גם עכשיו בלי שיהיה לך מספיק רע. גם אם אין לך מספיק רע, אם אתה חושב ששם יותר טוב, עכשיו היית הולך לקפוץ. המחבלים המתאבדים, הוא אומר שם יש לי 70 בתולות, בוא נקפוץ לשם. אתה לא צריך שיהיה לך מספיק רע פה. מספיק ששם אתה חושב יותר טוב. ואתה בכלל... אם אתה בטוח ששם יותר טוב... לא, בגלל שאני לא רוצה להרגיש את הכל. לא, רגע. אם אתה עובר את הסף של הרע הנפשי, שאתה לא מסוגל כבר, אתה לא מסוגל, אתה לא מסוגל לחשוב, אתה כל כך רע לך, הפתרון היחידי שנשאר לך, זה לשים סוף. ואולי למצוא... אבל אתה לא, ואם אתה לא... אני אומר, אם אין לך ברירה, רגע. אם לא עוזר לך שום כדור, לא עוזר לך כמו, למה שהוא הולכים להתאבל? הוא חושב שם יהיה יותר טוב, הוא רוצה להיפטר מהסבל. הוא הגיע כבר לניצוי. אם הוא היה מגיע לרף הכי גדול של הרע, הוא גם לא היה הולך להתאבד. נכון. גם שם יהיה רע. לא, אבל אני לא מסכים איתך למשהו אחר. להתאבד, בן אדם מתאבד רק אם הוא חושב שהבעיה שלו תלויה בזה שהוא פה, בגוף הזה. אבל אם אתה מבין איכשהו, שאם אתה בגוף הזה או לא בגוף הזה, זאת אותו בעיה, או שאתה מבין שבכל מקרה אין לך בעיה, או שאתה מבין שבכל מקרה שניהם אותו דבר, אז אתה גם לא מתאבד. זה לא נכון. אם ממש רע לך, ואין לך שום פתרון, אז אתה סובל. זהו, כי על להתאבד זה רק אם אתה חושב שרע לך רק בגלל שאתה פה. ורק שהגוף קיים. כן, זה הכוונה שאתה פה, בגוף הזה. אבל אם אתה מבין שהבעיה היא בכלל בתוכך בתודעה, ובוא נגיד שאין חיים אחרי המוות, נגיד שאין. אז אם אין, אז מה קרה לתודעה שלך? הפכה להיות תודעה של מישהו אחר, לצורך העניין. אוקיי, יש, אתה בסוף תכף שתגלגל את זה, אתה, כאילו, כי האנרגיה שלך, מה נהיה איתה? אוקיי, התפצלה על כל השאר, אז עכשיו אתה סובל בתוך כל השאר. אבל למה, כאילו, מחשבות שלך זה גם כמו חומר, שזה... אני לא רוצה שאני אכנס לזה, אני הולך עוד פעם. בוא נגיד שעכשיו כואב לה, בגוף, היא אומרת זה אחד, לא אכפת לי. מישהו נגיד מגרד אותה, רע לה, מה נטור, מה זה משנה על השאיר ירד? אין בה מגרד, עכשיו נעשה יותר חזק. רע לי. תעצרי. תעצרי, נסביר, אתה הבנתי את השאלה, תעצור. עכשיו מישהו מגרד לה את היד. בסדר, לא נעים לה. היא לא מצליחה להיפטר, אומרת, טוב, לא משנה, שיגרד. עכשיו גרד יותר חזק, מעלה אלינו טרח של הרע. לא, אומרת, לא מצליחה להיפטר, אומרת, טוב, זה אחד, לא משנה, נפטרה ממנו. ושם היא יצרה. אמרה, זה אחד, עצרה. עכשיו נעשה עוד יותר חזק.
תגיד זה אחד תיפטר, ובסוף מה יקרה? אתה בית ההכרה, נכון? כי בסוף הרף הכאב יהיה כל כך גדול שהגוף לא מצליח להכיל את זה. אבל בוא עכשיו נעלה את הרף עוד יותר. בוא נניח שלא כואב לה הגוף, תגיד שכואב לה הנפש. ואז מישהו מציק לה, מקלל אותה, נגיד שמישהו מקלל אותה. אומרת, רע לי, רע לי, אומרת, טוב, לא משנה אחד. אוקיי, הלאה. עכשיו הוא עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. מה, איך היא אמורה להתמודד עם הרע לפי מה שהסברנו פה? לשאול מי אמר, אולי זה לא, אולי זה, בסוף להגיע לאחד, נכון? אבל מה יקרה אם יהיה לה רע בגודל אינסופי? רגע, כדי להתמודד איתו, מה היא תצטרך לעשות? להגיע לאחד אינסופי. אבל כדי להתמודד עם דיכאון, כדי להתמודד עם דיכאון אינסופי, אתה צריך להגיע לאחדות אינסופית, ובאחדות אינסופית אתה גם לא קיים. אם יש לך רע בגודל אינסופי, רע לך, מה זה רע בגודל אינסופי שתמיד רע לך? יש דבר כזה? לא. אתה תפקידך תמיד לשאול אם יש, ואני תפקידי להגיד אם יש. נכון? זה ככה זאת אומרת. אתה אומר, יש, אומר, יש. עכשיו הבנתי למה אמרתי, כשאתה אומר ללכת עם השכל עד הסוף בדבר אחד, זה פשוט הוא נכניס אותו לאיזושהי פינה, ושאז לא יהיה לשום ברירה, ואז יתום פוק. נניח. עכשיו בוא נתקדם. אני אומר עוד פעם, אם בן אדם רע לו, הוא אומר זה אחד, ובדרך כלל בן אדם עוצר שם. אבל אם נעלה את הרע, נעלה את הרע, נעלה את הרע, הוא ילך לאחד היותר גדול, אחד יותר גדול, אחד יותר גדול, עד שהוא יגיע לאחד כל כך גדול, שהוא גם הוא לא קיים. ולכן, אני בן אדם שיש לו אגו, ואני רוצה להיות קיים. למרות שכשאני אומר אני רוצה להיות קיים, יש בזה משהו לא הגיוני. כשאני אומר אני רוצה להיות קיים, פירושו שאני מסתכל על זה מהצד של הלא קיים. מהצד של הלא קיים, איך יכול להיות לי רצון להיות קיים? נכון. אבל מהצד לא, אבל מהצד שאני קיים, אז כאילו אני רוצה להיות קיים. הבנתי. למרות שבאמת, מה אכפת להיות קיים ולהיות קיים? אני סתם בדימוי. אם אתה כבר קיים, אכפת, אז לא תהיה קיים, לא, אוקיי, אבל מה שאני בא להגיד, אני רוצה להיות קיים. ולכן, אם יתוש בא להקוץ אותי, אני לא שואל את עצמי למה אתה לא רוצה שהוא יעקוץ אותך. כי אם אני אלך עם זה עד הסוף, אני לא אהיה קיים. אני יודע שיש מחיר לקיום. כשאתה קיים, חייב שיהיה לך פחדים ורצונות ותסכולים. זה המחיר. אם אתה אומר, אני רוצה להיפטר מכל הפחדים מלכל, אז אתה מנטר לך את הקיום לגמרי. אם אתה רוצה להיפטר מכל הפחדים, מכל הזה עד הסוף, אז אתה אמור להגיע לאחד המוחלט, אבל באחד המוחלט גם אתה לא קיים. ואם נטרלת את כל הפחדים לגמרי,